אז שלום לכולם, מה העניינים, מה קורה אצלכם שם? מתי הגעתם לאברהם יצחק אלפסי מן יו סתם מה קשור. אתם הגעתם למיסטר אברהם, אתם יכולים לקרוא לי, ובעצם אנחנו נשים עכשיו סרטון שאלות ותשובות חלק 2. תכתבו פה בתגובות אם אתם רוצים חלק 3, אבל שואלים אותו שאלות כל פעם. אז בואו נתחיל. בן כמה אתה ובאיזה עיר אתה גר, ואיך המצאת את הסאונד הגאוני הזה, ואיזה מטר אתה. אוקיי, וואו, אוקיי. בן כמה אני? אני בן 13.5, אמרתי את זה כבר בסרטון החלק 1. ובאיזה עיר אני גר בקרני שומרון. אם אתם באים לפה בטוח שתראו אותי, אני מסתובב פה כאילו ביישוב, זה יישוב קטן גם ככה, אני מסתובב פה הרבה עם חברים וזה, אז תוכלו לראות אותי, אם אתם רוצים, תבקשו תמונה או משהו. ואיך המצאת את הסאונד הגאוני הזה? תקשיבו, זה התחיל ככה. זה התחיל יום בהיר אחד. אני רואה המון טרנדים של חמאס שצוחקים עלינו, אז אני אמרתי בואו נעשה גם כזה אחד. ואני ישבתי וגם ישבתי וחשבתי גם, ועלה לי הרעיון הזה לראש פשוט, וזה מה שקרה. עשיתי את הסאונד, כאילו אתה מתכוון לסאונד הזה, נכון? אתה מתכוון לראשון מדהים, השני מדהים, מקווה מאוד שזה מה שהתכוונת. אמרת סאונד גאוני, כל דבר אצלי פה גאוני, מעניין מה התכוונת. ואיזה מטר אתה? אני 1.87 מטר. כן, כאילו הייתי בדיוק בלונה פארק, אז היו צריך למדוד איזה גובה, משהו למתקנים או משהו, לא יודע מה. 1.87 מטר, לא יודע, מוזר. אני חשבתי פחות, אני פעם אחרונה, אז לפני כמה, לא יודע, שנה, פחות אפילו, הייתי 1.83 מטר, ככה גבעתי. איזה יוטיוברים אתה רואה? מלך. וואי, אני הוא אחלה, יש לו איזה 3,700 עוקבים בערך, נראה לי. באמת, הוא אחלה גבר. זה הוא כזה, אתם רואים? הוא פה, זה, אני מקווה מאוד שאתם רואים. וואי, אני רואה הרבה. מעריץ? נראה תכף, בסדר? נראה לי שיש את השאלה הזאת שלי, את מי אני, איזה יוטיוברים אני אוהב. איזה יוטיוברים אתה רואה? אני רואה את עצמי גם, ואני רואה הרבה. אני רואה את מיסטר ביסט, אני רואה פה מישראל את סולטיז, אני רואה את אותו גם. מה אני רואה עוד? אני רואה הרבה, אני רואה את נועם פירוז, אני רואה את מאסטר אוהד, אני רואה את אינדה גיים, אני רואה את כולם. ככה גם אני אוסף מהם מידע לתוכן שלי, וגם דני סטל וגם עומר לוי, טיקטוקרית סלש יוטיוברית. אוקיי, הוא רשם גם, מה אתה מעדיף, ים או בריכה? ים זה ברור, כאילו, מה אני צריך, תחשבו שבים יש כמויות של שתן, אבל זה אזור גדול, אז ככה סתוחף עם הזרם וכזה, ובבריכה זה מקום קטן, וזה בקושי מזרים שם את המים, זה מגעיל גם לחשוב על זה, זה לא, בריכה גם, הכל זה רוק, כאילו אנשים מולים יורקים, הרוב זה רוק, שתן, זה נוגע בכל הגוף, בכל האיברים, זה מחזיר את זה חזרה, זה די דוחה, ובים זה יותר מרחב גדול, זה סוחף, נראה לי לא מעדיף. ים, כאילו בכללי ים, כן, כי הרבה יותר טבע, אני אוהב כזה, יותר אוויר כזה. מה אתה הכי אוהב לאכול? שווארמה, אין שווארמה, אני בא, אני תופס שווארמה, אוכל שווארמה, אני פשוט שווארמה, אתם מבינים? זאתי היא רשמה לי גם בסרטון הקודם, בחלק אחד. יפה. גם הסתכלתי בערוץ שלה, אני לא אתן לה פה מהמשתמש הזה עוקב, יאללה, הנה, תן לה עוקב ככה. מקווה מאוד שאת רואה את זה. מי היוטיובר האהוב עליך? וואו, מי היוטיובר האהוב עליי? הסולטיז נראה לי, כן, נראה לי שהסולטיז, באמת, יש להם תוכן מטורף. הם התחילו לפני שנה, ואני לא יודע מאיפה הם הביאו את הכסף, ואני לא יודע מאיפה זה, הם פשוט פה צצו ועשו סרטונים מטורפים. שזה פשוט, וגם הסרטון הראשון שלהם, לא תחשבו, זה היה הסרטון הראשון שלהם, זה היה של
איך קוראים לזה, של בנו את הסרטן הפריך, משהו פסיכי. בין כמה אני, עוד אחד רשם, רינה משהו, רינה ספר, זה מחובר כזה, זה קשה לקרוא את זה טיפה, גם העיניים שלי הם עיניים יפות, סתם. בין כמה אתה, אמרתי 13.5, אתה יכול לענות על זה, זה הולך להיות ארוך, אתה חושב שאתה יותר טוב מדניס טל, מברג'יל ומבן בן, מי זה, לא יודע מי זה בן ואני לא יודע מי זה, אמרי מלינסקי ומרוב היוצרים בארץ. תקשיבו, אני לא חושב שאני יותר טוב מדניס טל ומברג'יל. מדניס טל אני יותר מצחיק. לאחרונה לדניס טל תודו שנגמר לו טיפה התוכן. נגמר לו כזה טיפה התוכן, הוא רושם איזה כמה כתוביות למעלה וזה, כאילו אני לא יותר טוב, כי כמובן זה אני יותר מצחיק, כאילו, הוא יותר טוב בעריכה, בעוקבים, יש לו מן הסתם שהוא יותר טוב, אבל אני חושב שאני טיפה יותר מצחיק, לפי דעתי, כי נגמר לו טיפה התוכן. זה מה שאני חושב, אתם יכולים לחשוב אחרת, ואני מסכים לחשוב אחרת, סתם. מברג'יל לא, כמובן שברג'יל הרבה יותר מעניין, עריכה פסיכית, לא יודע מאיפה הוא מפליץ את העריכה הזאת בכלל. מי זה אמרי מלינסקי? מאיפה לדעת מי זה בן ואמרי מלינסקי? אבל זה עוקב שאני רואה, וגם סטילו סרטון כזה שזה, לכו תראו את זה בקיצר. ומרוב היוצרים בארץ, אני כן חושב שאני טוב מהרבה יוצרים, כי יש לי תוכן איכותי. עד לפני כלום זמן לא היה לי תוכן איכותי, כאילו מה זה כלום זמן? לפני איזה שנה וחצי באמת התחלתי לעשות את מה שאני החלטתי ככה, לעלות תוכן יותר טוב והרבה יותר איכותי ועריכה טובה. אז ככה, זהו. אתה חבר של יוטיוברים אחרים, ובאיזה עיר אתה גר? באיזה עיר אני? זה לוי רווח מקף אמצעי, איך שלא קוראים לזה, ואז קוף כזה, באמת, למה אני צריך להקריא את זה בכלל? אתה חבר של יוטיוברים אחרים, ובאיזה עיר אתה, באיזה עיר אתה? מי היוטיובר האהוב עליך? אתה חבר של יוטיובר? הייתי ביחד בבית ספר עם לורן אליהו פעם, אבל לא כל כך דיברנו כזה, קצת. בגלל זה גם הצטלמתי את הפעם, מישהו לא יודע, כי לא היה לי את התמונת פרופיל של, כאילו שאני כזה ביחד עם לורן אליהו כזה ככה, אז מי שמכיר. מי יוטיובר עליך? אמרתי, סולטיז פה בארץ, כאילו בארץ, כן? כאילו אם זה בעולמי, אז מיסטר ביסט כמובן, אין כאילו מה לחשוב אפילו. זהו. מה המאכל השנוא עלייכס? מה זה מאכל השנוא עליי? וואו, מה המאכל השנוא עליי? מה המאכל השנוא עליי? חרדל. חרדל, אם עכשיו אני אוכל חרדל, זה מגעיל. ככה סתם חרדל, זה מגעיל. וגם דף אורז, מי שראה את הסרטון. זהו, זה כל התגובות. זה כל התגובות בעצם. אל תגידו שלא עשיתי את הסרטון הזה, ומקווה מאוד שלא פספסתם. וזהו, יום טוב לכם. הנה אני פה גם על הקטע, בדיוק כזה. וואי, זה נראה בדיוק אותו דבר. זה נראה היי כזה. טוב, יאללה. ביי, נתראה בסרטון הבא. היה ממש כיף איתכם, לדבר איתכם ככה ולקרוא את התגובות שלכם. אני נורא אוהב את הסרטון הזה, אני נורא אוהב את הסרטונים האלה. תרשמו לי אם אתם רוצים חלק שלו שאני נורא אוהב את הסרטונים האלה. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני אוהב את הסרטונים האלה פשוט.